זורים עליהם את הסוכר, ומניחים בצד עד שהסוכר נמס. גוררים על השזיפים קליפת לימון, ומצרפים את השושנים. מבשלים על אש קטנה. הוא כותב. עד שהשזיפים מתרככים ונוצר סביבם מין רוטב אדום, מבריק וסמיך. אגב, ברכט מאוד אוהב שבמקום החרצן אני ממלאה את השזיפים באגוזים. הלי היקרה, אנחנו לא צריכים בשום פנים ואופן להגיע לקרק כזה בינינו שאינו נחוץ. זה שהבאתי את גרטה אלינו הביתה היה עניין פרקטי בלבד. פרקטי בלבד. זה לא בגלל שרציתי שתהיה קרובה אליי, אלא משום שאני עוזר לה. היא בחורה צעירה ומוכשרת ממשפחת פועלים פשוטה מאוד. יש לה ידע יוצא דופן בעולם הקומוניסטי, והיא גם דוברת רוסית. רוסקי. אני בטוח שתמצאו הרבה עניין משותף. לגבי השחפת, נו. לגבי השחפת ודאי שהייתי מעדיף אם היית מוצאת למקום אחר, למען שלומך ושלום הילדים. הלי, אני מתחננת בפנייך, אל תעשי מזה עניין גדול. אני ממש מתנגד שיעשו רעש מזה. אני מחבב אותך כמו תמיד.